שלום לכולם. קרב בוס. כן, כפי שאתם רואים, ישנו איזה שינוי קטן עם הדמות שלי. הורדתי את הטבעת של הרסטוריישן, וזאת הטבעת של הפויז, פשוט לא, זה לא בווידאו, כיוון שעוד פעם שכחתי שיש את החיילים הם שעומדים בדיוק ליד המדורה, ואז נלחמתי בהם קצת, ואז כאילו ברחתי, ואז חזרתי למדורה וזה. אבל כן, אני הולך להילחם היום בוס, the boss. אוקיי. שגם איתו היה לי איזה רן קטן, בדקתי אם החרב הגדולה עובדת עליו קצת יותר טוב ממה שחשבתי. התשובה היא לא. כן. קצת חבל. אבל זה בסופר לא כזה נורא, כאילו חשבתי, אולי אני יכול לעשות לו סטן, אני יכול ככה ללכת עליו, אבל זה לא באמת עובד טוב כמו שציפיתי שזה יעבוד. אוקיי, וואו, היי, בואו נתן לו רגע לקפוץ. אאוץ'. כן, ככה זה, ככה פחות רע קרב אמור להתנהל, ככה זה נשמע, ככה זה צריך להיות תגידי. אוקיי. אבל עכשיו אני רגע אכנס למצב הרציני שלי, ייקח לי קצת. קיצור דרך שאפשר לעשות. יופ. יפה. כן, יש לי תהייה, אולי לנסות להוריד מעצמי משקל ולשים שריון ממש ממש כבד עליי, ועדיין שכמובן תהיה לי את היכולת להתגלגל במהירות, כי הבוס הזה כן עושה הרבה נזק. ואם אני לא מתכוון להשתמש בחרב הזאת, אני מרוויח כאילו מלא. רויאל סורדסמן זה 150, וואו, כן, למה לא? וזה גם A, אז זה כאילו עולה ממש יפה. איזו טבעת אני יכול להוריד? עכשיו אני יכול להוריד את זאת, ואני יכול להוריד את זאת. אוקיי, ואז יש לי עוד 0.5 לשים על עצמי, שכמובן ש... לא. לא. מן! 70.01! באמת. כי ב-70 בדיוק עדיין אני יכול להתגלגל בצורה טובה, אבל... רגע, בוא נראה, אולי אני יכול דווקא... מה ההבדל ביניהם? 30... וואו, ההבדל הוא ענק, אז כאילו... זה 101... אוקיי, אוקיי, כן, כן, זה בהחלט, זה הפתרון. זה 52... 56... 57 אבל שוקל מלא. זה 5.2, 6.3. אוקיי. אני פשוט אנסה מקסימום שריון שאני יכול. ו... וואו, הרויאל סורדסמן הזה ממש ממש טוב. תקשיבו. אוקיי, ואז אני נשאר עוד עם די הרבה. אז אני כן יכול לשים משהו שיעט לי קצת את הדגרדציה של הדשק. ואני יכול לשים גם שריון כבד יותר על עצמי. למעשה אני גם יכול שריון קל יותר, כאילו לא להגיע למקסימום האפשרי, כיוון שזה לא נדמה ככה, כאילו קשה לראות את זה, אבל למעשה כן יש הבדל בגלגולים ככל ככל שיש משקל נמוך יותר. אמנם ב-70 זה הופך להיות מה שנקרא נפילה קדימה ופחות גלגול התחמקות, אבל למעשה יש הבדל, הוא פשוט ממש ממש מזערי. אני אראה לכם בעצם עכשיו, למה אחר כך? מילא המפלצות מכאן הולכות חזרה? אמרתי שהמפלצות מכאן הולכות חזרה? אוקיי, אוקיי. בואו נדבר רגע על מהירויות גלגול, כי בקרב הזה זה ממש חשוב. והוא כמעט נפל, אוקיי, אוקיי. אז כרגע, כפי שאתם רואים, בצד,
ימין למטה שם, אתם רואים? ממש בפינה, יש מנמד שכתוב 6.9/62.5, זאת אומרת כמה משקל יש עליי כרגע, ומה המשקל המקסימלי שאני יכול לשאת עליי. מתחת לכך יש את האחוזים, כמה אחוזים בעצם זה מזה. ועכשיו ככל שהאחוזים קטנים יותר, ככה הגלגול שלי מהיר יותר. מה שנקרא הוא יותר חלק, יותר פלואידי. עדיין לוקח פחות או יותר אותה סטמינה, אבל אתם רואים, זה גלגול נגיד של 0. עכשיו בוא נגיד אני שם על עצמי נשק אחד, אתה מגן, 6.4%, עדיין לא ממש רואים הבדל, אם בכלל. בוא נשים עליי עכשיו את הטבעות שלי. אריר סטמינה, דגרדציה, ואתם עכשיו אני ב-11, כלומר נגיד עליתי כבר ל-10%. אתם רואים? שינוי קטן? פצפון? לא, כנראה שאין. יכול להיות אפילו שאין. אמרנו, רויאל סורדסמן ארמור. 29. עכשיו כבר שמים לב, נכון? יש שינוי כבר. בואו נעלה. אמרנו, רויאל סורדסמן הלם. לא, בעצם שמנו על זה זה. אוקיי? 37.3, אני עכשיו אקפיץ את זה מעט. עכשיו אנחנו כבר כמעט ב-50%. שמים לב, נכון? למרות שהמרחק הוא אותו מרחק, ועדיין זה לא שלוקח הרבה יותר זמן, אבל שמים לב כבר. ובעצם ככל שאני מעלה, אוקיי, נגיד, עכשיו נגיד 69, אני יכול לשים אולי, אוקיי, רגע, אני לא משנה. עכשיו אני 69.3. אתם רואים את הגלגול שהוא די כבד, די קצר, לא כזה משהו. עכשיו בוא נגיד באמת שאני עובר את ה-70. 70.01. זה מה שקורה אחרי 70% בדיוק. השלט של האקסבוקס דרך אגב גם רועד. אני לא משחק על אקסבוקס, אני משחק על מחשב פשוט עם שלט. ויש את הגלגול הצולע הזה. הוא די מאפן. עכשיו, 57.3 זה עדיין גלגול די סבבה. כמובן שאני יכול נגיד להוריד את זה לפחות מ-50%, ואז אפילו יותר סבבה. אבל בקרב הזה אני כן רוצה הגנה, ובסופו של דבר ההתחמקויות ממנו, מהבוס הזה, לא צריכות להיות כאלה מסובכות. בואו רק לשם נראה כמה יש לי. אוקיי, הדיפנס שלי versus strike לא ממש מעניין אותנו, slash ו-thrust. versus slash זה אלו רוב המתקפות שלו, 420, thrust 391, שדרך slash זה חיתוכים, thrust קירות, פויז, היכולת שלי לעמוד בפני עוצמה של מכות. אוקיי, ועכשיו יש לי 57.3. בוא נגיד שאני שם נגיד את זה, שתאורטית מעלה לי, אבל אני צריך בעצם להוריד את זה, ואז אני גם צריך להוריד נגיד את זה להחליף בכפפות אור, ואת זה להחליף נגיד זה. עכשיו, ההגנה שלי משמעותית נמוכה יותר, למרות שיש ספציפית עליי שריון כבד יותר. כן, ישנה דרך תמיד לשים שריון סופר כבד, ופשוט לחטוף מכות שלא יוכלו להזיז את הדמות, כיוון שהדמות שוקלת הרבה מאוד. אוקיי. אז אני אלך עם זה, עם ה-57.3. חרבש, בלו וודן שילד, שהוא מגן, רגע, כפי שאתם רואים, הוא מגן מתקפות פיזיות 85%, כלומר 85% מהמכה לא יפגעו בו, יש לו סטייביליטי של 35, יש לו די הרבה גם דורביליטי, שזה אומר כמה הוא יכול לספוג. אני יכול לשים נגיד גם את המגן הזה, האמת, אפילו יותר טוב, שוקל מעט יותר, אבל כרגע זה לא מפריע כיוון שאנחנו נמצאים במצב טוב. יש את אלו, 95%, סטייביליטי ענק, אני עדיין לא ב-70%, אבל הגלגול שלי כבר הופך להיות די כבד. ובצד שני אני יכול להגן ממכה, וגרם לי נזק מינימלי. האם זה מה שאני רוצה? אני לא יודע. כי בין 66, זאת אומרת, יש כמעט 10, ומדובר רק ב-5%, אבל כן מדובר במהירות גלגול
די חשובה. מצד שני, הרבה מהגנה שלי זה יכול להקל את זה. דימה, בואו נעשה את זה. מקסימום, לא ילך. או, וואו, זה לא טוב. שימו לב רגע ל... אתם רואים? אני כן יכול פשוט לספוג את המכות שלו. אחת, שתיים... זה כן קצת אוכל סטמינה, כיוון שבכל זאת, תראו את החרב הזאת. אחת... בואו נרפא את עצמנו קצת. אה וואו, זה היה מסוכן מאוד. כמעט הלך עליי. אה, לא שמתי את ההגנה שלי מספיק. הסיבה שאני לא מחזיק את המגן כל הזמן, אבל ראינו שזה עובד דווקא לא רע. הסיבה שאני לא מחזיק את המגן שלי כל הזמן, היא בגלל שכאשר מחזיקים את המגן, הסטמינה חוזרת לאט יותר משמעותית. אז, וכמובן, אני לא מעוניין בזה, אז... אה, שיט, שכחתי לשים את הטבעת. בלה. אה, וגם שכחתי להחזיר אותה. יפה. יודעים מה? יופ. בואו, בואו שנייה. אלך מכאן. יאה, לא אכפת לי. אז בסופו של דבר אני רואה שאני כן יכול נגיד לשים לעצמי... למשל, עכשיו, כשאני חושב על זה, אם אני במילא לא מתגלגל ואני פשוט עוצר מתקפות, אז אני יכול ללכת לשים על עצמי שירון ממש ממש כבד. להיכנס לקרב בוס הזה עם שירון סופר כבד, לעצור מתקפות עם מגן, מקסימום מתקפה אחת פוגעת בי, אז כזה, נו מילא. כיוון ש... היי, מה אכפת לי? אני שירון כל כך כבד, שהגנה שלי בשמיים. רגע נקרא לה מעלית. אני שמח שלפחות באנימציה הזאת אני בלתי פגיע, כי על, נגיד על סולמות אפשר להיפגע לחלוטין. אוקיי, בדרך לשם אני אוריד קצת, מעצמי קצת משקל, כיוון שבכל זאת. אוקיי, היה, אבל אני חושב שיש לנו כאן שילוב מנצח. אני כן יכול לשים את זה ביחד עם הכל, ואז פשוט להיות גוש ענק של מתכת, שספק אם יכול לזוז. דרך אגב, שימו לב שגם הסטמינה שלי פתאום מספיקה אולי לקצת יותר טיפ-טיפה, אולי. אני לא בטוח, אבל יש לי הרגשה כאילו אני מצליח לרוץ מעט מעט יותר. שיש עליי את פחות משקל. אוקיי, אנחנו בבוס. אויבים עזבו אותי בשקט. מגן. שריון הכי כבד שיש לי. אני עכשיו ב-96.7%. זאת אומרת, אני לא יכול להתגלגל. אין גלגולים בקרב הזה עכשיו. באמת חבל שלא ראיתי קודם את התפריט, שאני אראה לכם כמה הגנה שלי כרגע. אוקיי, אחרי הקומבו הזה אני ארפא את עצמי. תזמון רע. טוב, לקרב הבא אני פשוט אחתוך, כי באמת חבל שאתם כל פעם תראו אותי רץ ומתגלגל ופה ושם וזה וזה וזה. חבל. אז נראה אתכם בכניסה לבוס. שלום שוב. בואו ניכנס להילחם בבוס.
או וואו, זה היה מפחיד קצת. הדבר הזה דיבר. וואו, זה שבר לי כבר את ההגנה. יופ, יופ. אוי, זה לא טוב. הדבר הזה יכול לעשות כמות יפה מאוד של נזק אם הוא רוצה. היי, בו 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 בו. אוף. כמה מסוכנת. היי, הצלחתי להתגלגל, עלק, כן. טוב, אני כן צריך עכשיו איזה קריסטל ריפוי נחמד. אוו. לא נעים. אהה, איזה גלגול. אחת, שתיים, ריפוי. יפה, עכשיו תחזור לקרב. שתיים, יצירה, אחת. אחת, מכה. וככה, מה שנקרא, בבוסים באמת, בדארק סולס, סדרת סולס בכללי, צריך להיות חכם. צריך להיות חכם, צריך להיות סבלן. וואו. יפה. סבלנות זה מילת מפתח בדארק סולס כדי לנצח. בסדר. מתנו, לא נורא. לוקח שנה עד שמורידים אותו לאחוז כל כך קטן של החיים? גם לא נורא. העיקר שמצליחים להוריד אותו לשם. כי נגיד, בקרב הזה, בניגוד לקרב בתוך הסירה, אין מים שעולים ואין... אין בעצם שום דבר שמונע ממני להמשיך להילחם בו גם שעתיים. וואי. וואו. חטפתי שם יפה. דרך אגב... די משעשע איך שאני נראה. אני עכשיו... לא צו נינג'ה, אלא צו ימי ביניים. אוקיי. לא, הוא עדיין לא הצליח לתפוס אותי, מה שאומר ש... אני עדיין כאילו בסדר עם סטמינה. לא ממש משנה על מהירות הריצה, גם אם אני ב-90 פלוס אחוז. אם כי כן נראה לי אולי שהסטמינה יורדת יותר מהר, אני לא יודע. זה מוזר כל העסק. טוב, דיברתי על זה, אני לא אחתוך, אבל... וגם, כאילו בכל זאת, השבצתי במראה הצו שלי, אז... אחת, שתיים. יופ! יופ! אוף! וואו! ושבר לי את ההגנה, אבל עד שהוא חוזר לעצמו, בוא נראה מה הוא יעשה עכשיו. וואו, מה? איך, זה קשה לי לנהל על הדבר הזה. וואו. אם כי נראה שהוא ננעל עלינו יופי. לא טוב, נראה לי... לא, אני לא אחליף עכשיו פתאום לשתי ידיים. מסוכן מדי. את? לא אכפת לי ממש מה... כמה נשמות הבודדות האלה. את? שתיים. לא! אוף, לוקח הרבה זמן להשתמש בדבר הזה. די מעצבן. זה קשה למצוא זמן...
זמן טוב לריפוי נגד הבוס הזה. טוב, עוד פעם, אני חותך, אחזור אליכם אחר כך. אהלן, כמו שאתם רואים, שמתי רגע את החרב הגדולה, כי אני רוצה להראות לכם משהו. מה קורה נגיד כשאני עובר את ה-100%? אני כרגע ב-100% משקל, כן? אני עדיין יכול לרוץ וזה, אבל... וואו, 100 וקצת זה לא משנה כלום, אבל... אוקיי, קודם הייתי... זהו. זה מה שקורה. אני אפילו לא יכול ללכת אחורה, אני פשוט יכול... טח. זהו. אני מכונת מלחמה, ללא רחם. טוב, נחזיר לעצמי את זה. ולמה לא נשים עוד קצת משקל? הדגלו שלי הוא כמובן כזה. אני אנסה רגע להילחם עם החרב הזאת, בעיקר בשביל הצחוקים. בוא נראה מה קורה. לא כזה הרבה נזק, האמת. לא כזה עובד, בכלל, האמת. כן, זה גם לא עובד להחליף נשק במהלך הקרב. כן, זו הבעיה, וכמובן אני יכול כאילו פשוט ידיים טק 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 טק, אגב, עד שנגמרת לי הסטמינה, אבל אז מה עשינו? כלום. ווי... אקוויפמנט... חרב הזאת בבקשה. אתה רואי על גרייט סורד בעיקרון. לא, אבל זאת עושה יותר נזק. ויש ברוד סורד, שהיא גם לא רעה. פסטרד סורד, איטית מדי. טווין בלייד, לא יכול בכלל להניף. אוקיי, פייר לונג סורד. אולטרה גרייט סורד. טוב, אבל באמת נלך עם שריון סופר כבד וגלגולי בום. טח, לא עשה לי כלום. טוב, זאת תהיה הפעם האחרונה שאני אנסה, אם לא הולך לי. אני מזמין אנשים לעזור, פשוט ככה, כי באמת שהסרטון הזה כאילו כמה זמן של בלי לא מצליח לנצח בוס אפשר, סרטון אחד. יש גבול. וגם כל קרב הוא ארוך, זאת בעיה. ודרך אגב, כן ביררתי, ומסתבר שבאמת כן, כשאנשים מצטרפים לסרטונים, אנשים מצטרפים לעזור, אז החיים של בוסים עולים משמעותית. לא איזה 100-200 HP. זה משהו שכן צריך לשקול, באופן כללי. כאשר עושים דברים כאלה. עוד פעם איך אחד מצליח להרוג את עצמו. וואו, זה היה קרוב ומסוכן. וואו, בוא תעשה משהו. בוא. אחד, שתיים. טח. אחת, שתיים. טק, טק. יפה, התחמק. ואני בינתיים אתן לה סטמינה שלי לרפד קצת. אחת, שתיים. אחת, שתיים. וואו, היי, בלי לקללות. וגם בלי לנסות להפחיד אותי. אתה לא יכול להפחיד אותי. אני הבלתי מפוחד. לרוב. טקטיקה יפה, לא תעזור לך. טקטיקה יפה, לא תעזור לך. אוקיי, עכשיו אני נגיד בבעיה, כי אני מצד אחד רוצה לרפא את עצמי, נכון? נכון. אבל מצד שני, יש לו כל כך מעט חיים, אולי שווה לי לנסות לא לרפא את עצמי, כי לרוב אני פשוט מת.
אני פשוט לא ארפא את עצמי. כן, אוקיי. יש ניצחון. גרייט סול אמברייסט. אה, זה היה כאילו קרב סופרבוס? זה היה קרב סופרבוס. זה היה קרב סופרבוס. וואו, אוקיי. אוקיי. I did it. היי, כל הכבוד לך, בחבר. אני גם אשר הודעה. Using good luck, I did it. ואני אפטר קצת מהמשקל העודף הזה, כי בכל זאת... כמה אפשר? כמה אפשר לשקול? טוב, זה אני לא צריך. כן, שם תבעת ריפוי. איפה החרבה הענקית שלי? חרבה ענקית, בואי הביתה. לדר, זה רויאל סורדמן זה היה, היינו? או ש... נייט ארמור? לא, זה היה זה, ונייט לגינס, אוקיי. אה, לא, זה לא היה בעצם, הייתי עם השריון אור. כי רציתי פחות משקל. הורה פור ויקטורי, כן. לפט אהד. הורה, פרייז הסן, יפה. אוקיי. פרגנט ברנץ' אוף יור אליזבת משרום. וואט? אליזבת משרום. לארג' גרדואל רסטוריישן אוף HP. פלשט רייטו דרייב משרום, פה פה פה. סינט אליזבת דיברת את הר לייף הלפינג נידי וכסומה. רגע, אני חושב שאליזבת הייתה פטריה ענקית מהמשחק הקודם. אגב, איפה החפץ השני? מה שקיבלתי. זה יור? יור זה היה? כן, Restores Living Thing from Petrifaction. אופה! אוקיי, אתם יודעים מה זה אומר? יש לנו שני מקומות שאנחנו יכולים לפתוח את האנשים. את ה... Lost... וואה, Soul of Lost, הנה. יפה, יפה. Acquire Numerous Souls, or Perhaps. אני יכול להכין מזה חרב. אני אכין מזה, אני מניח חרב. אוקיי. Tears and then victory. בוא נבדוק. כן, זה כאילו נראה חדר די גדול, אז הגיוני שיהיה כאן איזה קיר סודי. אבל לפי המבנה של הקירות זה לא נראה כאילו יש קיר סודי. אז... אתה תמיד טוב לבדוק. כן, אני פשוט עובר לוחץ. מדבר עם כל הקירות, מלטף אותם בעדינות ונוגע בחושניות. לא, שום דבר לא עוזר. Sinner's Bonfire. Nice. Primal Bonfire was relinked. What? What? פשוט הבא אני לא מגלה לכם מה קורה. ביי.